צהריים טובים, אנשים יקרים. אתם זוכרים היום בבוקר, הראיתי לכם את המסמרים האלה שתוקעים בעצים, ואז צריך למפות את העצים ולדבר על העצים. אנחנו כרגע בסוקולוב, עוד דקה אנחנו נגיע לזירת האירוע, ואתם תבינו מה קורה. קריסה של ענף על תחנת מוניות ארגמן, אין פצועים ברוך השם כרגע, אבל תכף אתם תבינו מה קורה. העץ הזה כבר לפחות 20 דקות פה, אני עדיין מפה לא רואה, תכף אני אגיע, אני אתקן אתכם, אתם תבינו את אוזלת היד החמורה, ואני לא אגרונום, אבל אני אדאג להוציא גם את הוידאו שאמרתי לפני שבועיים, שפה במקום הזה, אם לא יעשו הפחתת גבעים, בום, תהיה קריסה. בואו עכשיו תראו בלייב, חכו איתי דקה, תראו בלייב מה קרה פה. לא רוצה לחשוב אם זה היה קורה בצהריים, מה היה קורה פה, אבל דקה אנחנו מקום, דקה אנחנו מקום, תשארו איתנו. הנה, אני פה ברמזור, אחרי הרמזור, ארגמן, בואו נראה מה נפל, ואתם תבינו מה קורה. תכף אתם תראו מה קורה. תכף אתם תראו מה קורה, תשארו איתי על הקו. רשלנות פושעת של פוליטיקאים חובבנים, שצריך לא יודע מה, להעמיד אותם לדין על המחדלים האלה. להעמיד אותם לדין. חבורה של אפסים כאלו שלא נתקלתי. פתח לי בבקשה! פתח בבקשה! איך אתה אומר שם? אני רוצה להיכנס לפה, זה בסדר. בוקר, צהריים טובים. אני יודע, תפתח לי בבקשה. אתה רוצה לפתוח? כן, תפתח לי פה בבקשה, אני מעמיד את האוטו לסגור. אתה יודע מה, תשאיר ככה, זה בסדר, לא ייכנסו. תשאיר ככה, אני משאיר את האוטו פה. תסגור את זה ככה, אני בא עם ה... אני בא ככה, בואו תראו איזה בושה. חולון. אתה עובד בעירייה או מה? אם הייתי עובד בעירייה זה כבר היו פה צוותים, חביבי, אני לא עובד בעירייה. אבל זה מה זה דבר? זה צריך לדאוג עירייה. רגע, קודם כל משטרה הגיעה פה לחסימה. אין דבר כזה, תקשר למשטרה, תביא לי אותם. אי, מה העניין? קודם כל, אין לנו אף אחד פה למטה? אין לנו. דרך אגב, אלה גם יקרסו. בטח. אני כבר, אני אמרתי. אבל שבוע הבא מורידים אותם. אלה, טוב, סוכר נכנסים לעבודה פה שבוע הבא, נטע. רגע, אין לנו פצועים. היה בבודקה, אחי. אבל אין לנו פצועים, אין לנו פה אף אחד, נכון? אין לנו פה אף אחד בוודאות, שום דבר, נכון? אחי, בוודאות, כן? תראה מה, איזה בושה, איזה בושות, אלוהים, אלוהים. אחי, מה, אתה מספר לי? אלה גם יפלו. ברור. רגע, לא, תקשר למשטרה, הם חייבים לבוא לפה, לסגור פה ולשלוח... אני רואה שהיא תדורגת לזה, בריאה. מוקד 106 הגיע? 106 לא, אדם ב-501111. יש נסיעה, תטפל בנסיעה, פרנסה. תראו איזה בושה, זה כבר פשע מה שקורה פה. זה פשע. זה פשע, זה חבורה של פושעים מבחינתי, אני מצטער להגיד לכם. זה כבר פשע, חבר'ה. אין לי מילה אחרת לומר. תחשבו, זה יכל ליפול גם על אוטו ויכל לגרום לתאונה. אתם מבינים? עכשיו, בוזגלו מדבר, צוחקים, אבל בבקשה. זה יכל ליפול על אחד הילדים שלכם או על הילדות שלכם או לגרום לתאונה. ודרך אגב, אני אמרתי, אני לא מופתע, אבל מקלים ראש, איזה חבר מועצה משנה לראש העירייה, אומר, בוזגלו הזה שמטריע ומצלם את העצים. הבוזגלו שמצלם את האבנים שנופלות, האבנים שנופלות יכולו להרוג ילדים, ובזכותי הולכים ומטפלים ולפחות מסדרים את המפגעים. זה אנחנו התרענו ויש לי וידאו מלפני שבועיים על המקום הזה, שהסתכלתי על הגבעים ואמרתי הדברים האלה ייפלו, והנה זה נפל. עכשיו בואו תראו איזה פחד, פחד אלוהים. תראו את הבושה של הדבר הזה. זה לא יד הטבע, זה לא במקרה... זה רשלנות פושעת של הזנחה במשך שנים. זאת הזנחה פושעת של שנים. המשטרה צריכה לבוא... העירייה, תן לי את העירייה בבקשה, תעלה אותה 106, תן לי אותה על הקו רגע. תן לי עכשיו, תקשר לי רגע למוקד בבקשה. תן לי את המוקד בבקשה. מה זה דבר הזה, בלי? קונן היה צריך להיות פה תוך חמש דקות. איפה? מה קשור עכשיו? חברת חשמל, קשור שיסגרו את הכביש. נכון, בושה. בושה וחרפה. טוב, אתם בטח צופים בלייב הזה, גם אתם תתקשרו, תגידו להם, מוניות ארמון, יש פה כביש שהוא חסום? הוא חסום, למה הוא חסום? כי נפל העץ ואי אפשר לעבור. אז אנשי תחנת המוניות המדהימה צריכים לסגור עם כיסאות. במקום שתהיה פה עכשיו המשטרה או השיטור העירוני.
או השיטור העירוני, שזה גם חלק מהתפקיד שלו, שצריך להיות כאן. עכשיו, אם אני בתור תושב, לא יודע, אולי לי המודיעין שיש לי הוא חזק מאוד, אז בגלל זה אני פה מהר מאוד, אבל אם אני בתור תושב נמצא פה, ואין פה אף כוחות של פיקוח, לא ענו לך? שישי בתור. שישי בתור? בוא נחכה. ארמון, מוניות ארמון, בנס אין לנו פה הרוגים או פצועים, שימו לב. וזה לא תקלה, זה רשלנות של חוסר טיפול, והנה, שאני כתבתי לכם אז, תעודת ביטוח לרחוב קיבוץ גלויות עם העצים, בבקשה, אז הנה, תעודת ביטוח פה. דרך אגב, אם עיריית חולון לא תבוא ותמשיך לגזום את העצים שיש כאן, גם אלה ייפלו. זה כבר משקלים של טונות, מה שאתם רואים פה זה טונות. זה כבר, אתם לא מבינים את הגודל של הדבר הזה, אבל אם הדבר הזה היה נופל על אנשים שנמצאים פה, וזה חוט חשמל. לדוגמה, עובר אוטו. גם אוטו. ונופל, מה יהיה? נכון. מת בן אדם בשנייה. אך, אתה יודע כמה אני מדבר על זה? כמה אני... לפני שבועיים הייתי פה... גם זה ייפול, גם זה. שכל יהיה לי טוב. רגע, עוד לנו לך? אני איתך, אני רוצה לדבר איתך. העיקר מוטי אומר, עונים מהר לטלפונים. אתה מבין? הנה חבר'ה בלייב, בלייב, אומרים שלפני הבחירות, בואו תראו איזה מהר עונים, הנה איך עונים מהר, יום שישי, לא צריך להיות לחץ, אנחנו פה, כביש שלם חסום, למה? כי נפל פה, מבחינתי, וחד ענף, שסגר את הכביש, כבר 40 דקות, אין פה שיטור עירוני, הוריד כבל חשמל, לא יודע אם החשמל חי, אין פה, אין פה, זה ייפול, עזוב, כן, אבל עזוב את העמוד, אלה גם ייפלו בהמשך. מה שאני בא ואני אומר, כל אלה שצחקו שאמרתי שיטור מה שיטור, אם אני בתור אזרח, עוד הפעם, אולי המודיעין שלי מאוד חזק יותר ממה שיש לעירייה, מגיע לפה לזירת האירוע כבר רבע שעה, ואנשים נמצאים למעלה 40 דקות, ועוד לא הגיע לכאן צוות של שיטור כדי לסגור או לשים סרט, או לא הגיעו לכאן גוזמים של העירייה, אתם מבינים איך זה מתנהל? הלכה למעשה זה השטח. עכשיו הנה, בואו תראו, מגיע לפה אוטובוס, ואוטובוס לא יכול לבוא. למה? כי 40 דקות כבר אין לו איך לבוא. והנה, ככה מתחיל הבעיות. עכשיו, אם אני תושב ואני נמצא פה, איפה השיטור שיש להם מחלקות שלמות? איפה עיריית חולון שצריכה לשלוח צוות, גנים ונוף? עכשיו, בואו תראו את האתגר עם האופנוע, עם האוטובוס עכשיו. תן לי אותם, אם הם עונים לך, תן לי אותם. ענו לך? עוד לא. אני פה. טוב, מי שנוסע על סוקולוב אין לו מה לבוא, לצאת מסוקולוב לכיוון קוגל, כי הכביש סגור. הנה, בואו תראו, עכשיו גם האוטובוס לא יכול לעבור מהסיבה הפשוטה. הנה, דרך אגב, אלה העצים האלה שאני מצביע עליהם שם, גם יפלו. הם גם יפלו. ולמה הם יפלו? בגלל שיושבים אנשים בעירייה שלא לא יודעים לעבוד, אני מצטער, לא יודעים לעבוד. אם אני מטריע ואף חבר מועצה לא פועל וזועק ואומר, רבותיי, עוצרים את הכל, נגמר הסרט, אז אני לא יודע מה יש פה. העיקר אנחנו נראה אותם עוד מעט לפני הבחירות. אני עדיין בא. כן, כן, אני בא. אני עדיין. אני בא, העיקר אנחנו נראה אותם לפני הבחירות, חבר'ה. כולם עם השלטים שלהם. אתם מבינים? לפני הבחירות אנחנו נראה את כולם רצים. אף אחד לא חי את השטח, לא יודע מה קורה פה. ודרך אגב, אם העירייה לא תבוא יום ראשון ותגזום את העצים האלה, ייפלו פה עוד. ייפלו פה עוד, רבותיי. ייפלו פה עוד. בטח שאני כועס. כי לפני שבועיים הייתי פה והעליתי וידאו. בושה וחרפה. בושה וחרפה, תעודת עניות. מה קרה? זה מה שקרה. לפני שבועיים אני פה. איזה שיצר חמוד. בוא לפה, בוא אליי, בוא תריח, בוא, בוא, בוא אליי, איך קוראים לו? ריק, בוא אליי. מה שאני בא להגיד, לפני שבועיים הייתי פה, הסתכלתי על העצים, אני אומר לתחנת המוניות, תקשיב, העצים האלה הולכים ליפול. פתחתי פנייה, אמרתי להם, תבואו תגזמו. לא, גזמו, בבקשה נפל, בוא תראה איזה חתיכה. מזל שלא נפל על מישהו. שיהיה לכם יום נפלא, חבר'ה. בואו תראו מה קורה פה. שלום וברכה. אוי, מה העניינים פתח, שבת המלכה. יופי. ביי. אז למי שמצטרף אלינו עכשיו, נפילה של ענף כבד מאוד בארמון, וכן, אני מייחס לזה חשיבות מאוד מאוד גדולה, והזילות הבלתי נסבלת של עיריית חולון. פשע מבחינתי לכל דבר ועניין, שבמשך 40 דקות נמצאים שם אנשים
מהתחנה, שהם אלה שצריכים לדאוג שלא יעברו כאן רכבים, שחלילה כל מה שאתם רואים פה לא ייפול פתאום עוד איזה עץ. כשאני בא ואני אומר, יצאתם, לא נפל עליכם עץ, כל השאר זה בונוס, סבבה. כמה זמן? הנה, אנחנו בשטח, חבר'ה. כמה זמן אתה מחכה על הקו? הנה, אני עוד לזה כבר 7 דקות. 7 דקות. וזה שיחה שנייה, ואני חמישי בתור. 7 דקות. העיקר בפיס. 40 דקות, העץ על הכביש, לא שוטר. לא פקח, לא עירייה, לא מחבש. בבקשה. והכביש סגור. העיקר מוטי, מרים טלפון לפיקוח, בוא, למוקד, בואו תראו איזה מהר עונים. איזה מהר עונים, בבקשה. אוקיי, אז כרגע הכביש חסום. חבר'ה, אתם צריכים להבין פעם אחת לגעת בענפים כאלה כבדים, כדי שתבינו את הכובד האדיר של הדברים האלה. ואנחנו צילמנו פה לפני שבועיים, וגם העצים האלה ייפלו, וזה מאוד מאוד חמור ומסוכן, ואני לא מקל בזה ראש. למה זה קורה? שלא עושים עבודת גיזום כמו שצריך, שלא ממפים את העצים כמו שצריך, זה מה שקורה. חבר'ה, זה שוקל טונות. זה שוקל טונות הדבר הזה. טוב, אנחנו נפסיק את השידור. תבינו מה זה, עד עכשיו לא הגיעו פה מהעירייה. תבינו איזה בדיחה. הוא בא, הגיע פה, הגיע? הגיע מישהו מהעירייה? הגיע, הנה מוטי אשר, הגיע, הגיע. עכשיו הגיע צוות מהעירייה. שלום לגנים ונוף. שלום לגנים ונוף. מה קורה? שלום. הנה, הגיע. הגיע עכשיו, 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 הגיע צוות של העירייה. עכשיו הגיעו, ממש בשנייה הזאת. אנחנו נמשיך לזכור, אנחנו נפתח עוד פנייה על העצים שנמצאים אל מול מפגש צמרת, אל מול אושי אושי. חבר'ה, נורא נורא מסוכן, אני לא צוחק. מבחינתי חירום, אפילו שעבדו פה בשישי בערב. פה? יופי, הלייבים שלנו עושים את העבודה. יאללה. לא, זה תל אביב, אחי, זה תל אביב, זה תל אביב. זה לא חולון. אנחנו נפתח פנייה, הנה, עם חלילה, מבחינתי זה חירום, זה כבר היום בערב שיעבדו פה והתחילו להוריד ולגזום. הנה, האוטובוס הזה לא יכול לעבור. הנה, אתם רואים, הנה, תושב צריך לכוון אוטובוס. הנה, יש כאן עדת משטרה. תקרא לשוטר! תקרא לשוטר שיבוא, שיסגור פה! טוב, זה המצב. אך, אני כל כך מלא עליהם. למה אני מלא עליהם? כי הכתובת על הקיר. חובבנות. אני מקווה שלא תשכחו את זה בעוד שבועיים, כן? אל תשכחו, תצרבו את זה בראש, את הפדיחות האלה, ואת אף אחד זה לא מעניין. כולם בבתים שלהם, הכל בסדר, הכל פנן. שיהיה לכם יום נפלא. שבת שלום, עלי אהבת חינם. סיכומו של אירוע, ארמון, לפני שבועיים באנו, פתחנו פנייה, אמרנו שהעצים הולכים ליפול, תבואו לגזום, לא גזמו, העצים פה ימשיכו ליפול. היום, מה זה היום? לפני 40 דקות. מה שאתם רואים פה, זה מה שנפל בנס, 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 לא נפל על אף אחד פה ולא פצע אותו, אבל זה המצב, הכביש כרגע חסום, רק עכשיו, אחרי עשרות דקות, הגיע אופנוע 367 של העירייה. ביי.